ברוכים הבאים לירושלים, לאצטדיון טדי, למשחק שאחריו אולי נדע למי יש סיכוי באמת לזכות באליפות בעונה הזו, לביתר ירושלים המארחת או לאלופה בשנתיים האחרונות הפועל באר שבע. נכון לעכשיו הפער בין שתי הקבוצות עומד על 5 נקודות, ניצחון באר שבעי והסיפור גמור, תיקו כמעט גמור, ניצחון של ביתר והכל נפתח מחדש כשישארו 3 מחזורים לסיום העונה. חילוץ טוב של קלאודמיר עזרא, אגף עובר את אוגו בקלילות, עובר עוד אחד בקלילות, חן עזרא, חן עזרא, למה הוא לא מסר ימינה? זאת הייתה החלטה רעה של חן עזרא, עד לביתה הוא עשה את זה פשוט בלתי רגיל, ושם הוא היה קצת גרידי. ורן יגיע לשם, יגיע, חביב מחליק, הנה הזדמנות, זה חייב להיות ה-1-0 של ביתר, והנה זה ה-1-0 של ביתר! חן עזרא מרעיד את ירושלים! נשמעת רעידת אדמה, וואו מה שהולך פה. ודיברנו על ההתלהבות של ביתר בהתחלה, ודבר שני על בריאות שהוא משחק באמצע, טעות גדולה של אלחמיד, ההתלהבות מביאה חטיפה, ובריאות בניגוד לעזרה קודם לא יורה סתם, רואה את עזרה מאחוריו, השיר לו נהדר, והאס הזה היום בריאות עושה פה בישול גדול, עזרה עם סיומת נהדרת לפינה רחוקה, איזה טעות של אלחמיד, ובאר שבע לא שיחקה חכם עד עכשיו, ונכנס להתלהבות של ביתר בטעות גדולה של אלחמיד. זה היה השער ה-70 של ביתר ירושלים העונה, 14 שערים יותר מהפועל באר שבע היא מפקיעה. וואו, זה היה קרוב, זה היה קרוב לחיבורים של קליימן, אבל יוצא החוצה. לא מספיק מדויק להיות ביתה, ולא מספיק נמוך להיות הגבהה, בדיוק בין לבין. זה מרגיש כמו וואו. שני שחקנים של ביתר על הדשא, אבל יפת אומר להמשיך. תראה את וואקמה, איזה מהירות הוא מפתח. עדיין טוני וואקמה, עדיין וואקמה. והצלה מדהימה של קלאודמיר. הוא פשוט לקח כאן גול. קליימן כבר נכנע, אבל הקשר הברזילאי השתתח על קו השער, ולקח כאן גול בטוח. איזו הצלה מרהיבה של קלאודמיר. רק עידן ורד עומד שם, חומה של איש אחד. הנה ההגבהה, והנה השוויון! הנה השוויון! אל חמיד מכניע את קליימן ורץ לחגוג עם 9,000 האדומים שהגיעו מבאר שבע, כי הגול הזה אולי, אולי מתחיל להפוך כאן את הקערה על פיה. אולי. אל חמיד נתן, אל חמיד לקח. טעות גדולה שלו בגול, וישב לו, ישב לו הרבה מאוד במשחק הזה. גול ראשון העונה, תראה מתי. אז הנה הוא מחזיר לקהל, הוא מחזיר לחברים שלו. ביתר לא מפוקסת לגמרי במחצית הזה. היא יכולה לספוג עוד שער אם היא לא תתעורר. הנה היא סופגת! הנה היא סופגת! חנן ממן! בפעם המי יודע כמה מהמם את כל מי שעומד מולו. המהפך הושלם. 7-2, ביתר 1, וזה מתחיל להריח כמו ערב של אליפות. בינתיים באר שבע עכשיו, אין ביטר! עדיפה גדולה של קליימן, באר שבע לא מסתפקת במהפך, היא רוצה לשים כאן עוד חותמת על ניצחון. הוא ממשיך לחלק אסיסטים, עכשיו מליקסון. קליימן מונע כאן 3-1. אני חושב שהוא ניסה להפקיע. אני חושב שמליקסון ניסה לעשות פה גול גדול. כל דקה שעוברת משחקת לרעד ביתר ירושלים, שהערב גם תיקו לא טוב לה, היא צריכה לנצח. ובאר שבע לא נראית כמו קבוצה שתיתן לה לעשות את זה. 3-1 של בן סער! 3-1 של בן סער! הפועל באר שבע! משחקת כמו אלופה, נראית כמו אלופה, והיא כנראה תהיה שוב אלופה. הפועל באר שבע 3, ביתר ירושלים 1, לעמוד ולהצדיע על מה שהם עושים ברבע השעה הזו. פשוט כדורגל גדול. זה בעדיפות קלאודמיר השער, שהרחיק לו טוב,
אבל בן סער שנכנס בפלייאוף הזה לכושר נהדר, שער רביעי בפלייאוף, הוא זה שעושה את הדאבל פאסים מליקסון, הוא לא מרים כל כך טוב, אבל תראה איך בן סער מגיב מהר ומכוון, מכוון לחיבורים הקרובים. אתה רואה שהוא חשב לפני שהוא נגח. והנה הטעות, הנה הטעות, הנה הרביעי, הפועל באר שבע גומרת לביתר ירושלים את הסיפור, כי הפועל באר שבע תהיה אלופה. אין כוח בעולם שיעצור את זה, אין כוח בעולם שיעצור את החבורה של ברק בחר, היא הקבוצה הטובה בישראל, שנה שלישית ברציפות. מסתיים לו המשחק, הפועל באר שבע מביסה את ביתר ירושלים 4-1, ואפשר כבר לומר כמעט בפה מלא, חוגגת אליפות נוספת.